נציב יום לזכות קבוצת שערי תשובה, נציב 72. חזרה בתשובה ורפואה שלמה מהמחלה לאדנקו, אדנקו, בת זנבו, השם יעביר את המחלה לסנואר לפני הכדור בראש. בלי תפילה לא מקבלים כלום. חלק מ"ב. האדם המקודש ביותר זה הכהן הגדול. ביום הקדוש ביותר זה יום הכיפורים. והמקום המקודש בעולם קודש הקודשים. ביום הכיפורים עומד הכהן הגדול בבית קודשי הקודשים ונושא תפילה. מה הייתה התפילה של הכהן הגדול? ולא תיכנס לפניך תפילת עוברי דרכים. איזה בזבוז. נמצאים בתוך קודש הקודשים, יכולים לבקש דברים רציניים. ומה הוא אומר? שלא תיכנס לפני הקדוש ברוך הוא תפילה של עוברי דרכים. זאת אומרת, אחד הולך בדרך ויורד גשם, מבול. פעם לא היה מחסה. הדרכים היו פתוחות כמו בשדות, בין השבילים, בוץ, ואין מחסה. ואם אתה במרחק, קילומטר, 2, 5, צריך להגיע לעיר, וואי וואי וואי, מה שעובר עליך. אז עובר הדרכים הזה מתפלל לשם שיפסיק את הגשם. איך יכול להיות אבל בהזדמנות פז כזאת, ברגעים שמגיעים פעם בשנה, במקום לבקש דברים רוחניים ונצחיים בשביל כלל ישראל, מה מבקש הכהן גדול? שהקדוש ברוך הוא לא ישמע תפילה של אדם פשוט, שהוא צועד בדרך והגשם תורד את מנוחתו. למשל, מדינת ישראל קנתה מ-United States of America מטוס חמקן, $100 מיליון, כל אחד. שעת פעולה שלו $10,000. עכשיו נתאר לעצמנו שמתקבלת הודעה שאיזה קומנדקר מצרי מיושן מתקרב לגבול. איזה רכב כזה של פעם. מפקדי הצבא לא נוטלים סיכון. כמובן בישראל אין עונשין אלא אם כן מזהירים. הקש בגג. אבל האזהרה לא הועילה. מה עושים? שולחים מטוס חמקן להשמיד את הכלי הסורר. כל בר דעת מבין שזה אבסורד. למשימה כזאת מספיק לשלוח הליקופטר זקן. למה לבזבז בזבוז כזה משווע וטיפשי? זה פחות או יותר הכיוון. שלא תיכנס לפניך תפילת עוברי דרכים. במה מדובר? כפרי אחד קנה סחורה בעיר, חוזר לכפר, הברזנט על העגלה קרוע, יורד גשם, מרטיב ומשחית לו את הסחורה, מתפלל לקדוש ברוך הוא, אנא הפסק את הגשם, הוא מקלקל לי את הסחורה בעגלה. האם תפילה כזאת היא חזקה ועוצמתית עד כדי כך שצריך לגייס את תפילתו של הכהן הגדול ביום הכיפורים, שהתפילה הזאת לא תיכנס לפני הקדוש ברוך הוא? למה? הוא ימנע טובה מכל ישראל. כל ישראל משוועים לגשם בשביל שיהיה פירות, שיהיה ירקות, שיהיה פרחים, שיתמלאו הבורות מים.
התשובה, כן, כפרי שמתפלל מעומק הלב ובמצוקה, התפילה האמיתית, כוונתו מתוך אמונה, ריבונו של עולם, הרי אתה יודע, יש לי 10 ילדים בבית, כל הסחורה בעגלה זה מה שאני מתפרנס, אם היא תתקלקל, תלך לאיבוד, מי ידאג לילדים שלי? הוא מתחנן במילים פשוטות. תפילה כזאת קורעת שחקים. מי יכול לעמוד בפני תפילה כזאת? מי יכול לעצור את ההשפעה של תפילה כזאת? אז צריך לאחד כוחות גדולים בבריאה בשביל למנוע את התפילה הזאת שתתקבל. צריך כהן גדול, שהוא האדם הכי חשוב בישראל. צריך את קודש הקודשים, המקום הכי מקודש בעולם. וצריך את היום המקודש בעולם, את יום הכיפורים. רק ככה אפשר להתמודד מול קומנד קרזקן, עם חמקן. כוח התפילה הוא אדיר. מי שמתפלל מקירות ליבו, התפילה עשויה לחולל ניסים ונפלאות. אברהם אבינו מתפלל על אנשי סדום ועמורה. היו שם 5 כרכים. ואברהם מנסה, אולי יש 50 צדיקים בתוך העיר, בכל עיר לפחות 10. וממשיך ומנסה עד שמגיע ל10. אולי ימצאון שם 10. אם יש 10 ניתן להציל לפחות כרך אחד. מה עלה בגורל התפילה שלו? לכאורה היא לא התקבלה. הרי בסופו של דבר הקדוש ברוך הוא הפך את סדום ועמורה בשאר הכרכים. טוב, עכשיו נעבור ללוט. המלאכים ממלטים את לוט מסדום, אומרים לו להימלט ההרה, ופונה לוט בתפילה לקדוש ברוך הוא ואומר לו, הננה מצא עבדך חן בעיניך ותגדל חסדך אשר עשית עמדי להחיות את נפשי. הננה העיר הזאת קרובה לנוס שמה והיא מצער, אם מלטנה שמה הלא מצערי ותחי נפשי. לוט הוא לא היה צדיק גדול, הוא בחר לחיות עם אנשי סדום ועמורה הרשעים, והוא מבקש מהקדוש ברוך הוא בקשה קטנה, אל תהפוך את העיר צוער. למה? כי אני רוצה להימלט לשם. הוא לא מבקש אם יש שם צדיקים כמו אברהם, בלי סיפורים ובלי תוספות, פשוט תציל עיר של חוטאים שלמה כדי שאני יהיה לי מקום לחיות בו. זה מה שהוא מבקש. והקדוש ברוך הוא נענה לבקשתו. ויאמר אליו, הנה נשאתי פניך גם לדבר הזה לבלתי הופקי את העיר אשר דיברת. פלא פלאות, פלא פלאות. אברהם עתיר זכויות ומעשים, לא מצליח להציל את הערים בתפילתו, ואפילו לא אחת מהם בתפילה שלו לא נענית. ואילו לוט, שהוא היה חבר לרשעים והוא עובר לעיר של רשעים, תפילתו מתקבלת ובקלות. איך זה מסתדר? איך התפילה של לוט, שמוגדר כרשע, מול אברהם הצדיק מתקבלת תפילתו? מה שהתפלל אברהם לא קיבל, והוא קיבל עיר אחת של הרשעים, בלי להגיד 10, אם יש 10, בלי כלום. איך זה? הבדל גדול בין התפילה של אברהם ללוט. אברהם ביקש עבור לוט, עבור סדום ועמורה, אבל התפילה לא הייתה מקירות ליבו. למה? כי הוא לא היה במצב של סכנה.
לא תתפלל על הצלת עצמו, אז התפילה שלו הייתה מעומק הלב, ולתפילה כזאת יש עוצמה אדירה. רואים דבר מדהים, תפילתו שלא תועילה במקום שאברהם אבינו לא הצליח. למה? כי תפילה מעומק הלב, מתוך צרה וצער, יש לה השפעה רבה לאין ערוך מתפילה של אדם מן הצד, אפילו שהוא צד קדוש וצדיק. יש לנו עוד דוגמה של משה רבנו, שפונה לשם ואומר אל תפן אל מנחתם. של מי? של קורח ועדתו. הם חולקים עליו, הם נגד השם, הם לא מקבלים את מה שהשם קבע, והוא חושש משה רבנו שהוא בתפילות שלו הציל את עם ישראל כמה פעמים. השם כבר אמר אני משמיד אותם, מחלה אותם, והוא הצליח בתפילה לעצור, והוא מפחד מתפילתם של רשעים שפתחה אדמה את פיה. למה? כי הם מתפללים על החיים שלהם, הם מבינים מתוך 250 איש אחד יישאר, אז השאר ימותו, אף אחד לא רוצה למות, אז הם מתפללים, אז הוא מפחד מזה. עוד דוגמה במדבר, שהקדוש ברוך הוא אמר שימותו כל אלה ששמעו את הלשון הרע על הארץ ולא מחו, כן? במדבר הזה יפלו פגריכם. אז כל 9 באב היו נכנסים לבפנים והיו מתים 16,000 ופרוטרוט, והאחרונים לא מתו. למה? כי לפני כן, שנה לפני, עוד היה סיכוי או אני או הם. אז זה לא תפילה מספיק חזקה. אבל כשנשארו האחרונים, חלס, הם ראו כל שנה כולם מתים, הם האמינו שהם מתים, אז התפילה שלהם הייתה תפילה שאם לא הם מתים, הם נשארו. אז רואים שתפילה שהיא נעשית מקירות הלב ממש, או כמו ישעיה הנביא שבא אצל חזקיה ואמר לו כי מת אתה ולא תחיה, אז הוא התפלל מקירות ליבו, והוסיפו לו 15 שנה, והנביא נשלח על ידי הקדוש ברוך הוא לומר לו את המילים האלה, כי מת אתה ולא תחיה, לא בעולם הזה ולא בעולם הזה. והוא ביטל את הגזרה. איך? תפילה מקירות ליבו. אז רואים מה זה תפילה. מה זה תפילה? לא צריך להיות אדם צדיק וזה, אדם הכי פשוט, אם מתפלל מקירות ליבו, הקדוש ברוך הוא שומע. שומע תפילת כל פה. אז לומדים מכאן, מי שמצוי חלילה בצרה, אם יש לו חולה בבית, אם הוא החולה, אם יש קשיי פרנסה, אז כולם רצים לצדיקים, לאדמו"רים, לבבות, לקברי צדיקים, לחסידים. יש מקרים שזה נצרך, סיוע. אבל הדבר הראשון זה אתה בעצמך צריך להשתפך בתפילה לפני הקדוש ברוך הוא. קודם כל אתה. בהגדה אנחנו אומרים, ונאכל שם מן הזבחים ומן הפסחים אשר יגיע דמם על קיר מזבחך לרצון. מה זה הקיר הזה? ונאכל שם מן הזבחים ומן הפסחים אשר יגיע דמם על קיר מזבחך לרצון. ידוע שהתפילות הם כקורבנות, ובתפילה דרשו חכמים זיכרונם לברכה בכל לבבכם, איזוהי עבודה שהיא בלב, זאת תפילה. זה נקרא להתפלל מכל הלב. יש יותר מזה? מצינו כמו שאמרנו בחזקיה המלך, ויסב חזקיהו פניו אל הקיר ויתפלל אל השם, שיתפלל מקירות ליבו. אז יש תפילה בכל לבבכם, ויש יותר מזה מקירות ליבו. אם חשבנו שבכל לבבכם זה השיא, רואים שתפילה נוספת עם מעלה גבוהה יותר,
מקירות ליבו. במה גדול יותר קירות ליבו מבכל לבבכם? חזקיה היה יותר מחד בדרה. הוא היה חד בעלמא, הוא היה צריך להיות מלך המשיח. הוא עצמו היה ראוי להיות מלך המשיח. רק בגלל שהוא לא אמר שירה, אז הוא הפסיד. והוא ביטל את הגזירה של ישעיה, שאמר לו צו לביתך כי מת אתה ולא תחיה. אם היו באים אצל הסטייפלר זכר צדיק ברכה ואומרים לו שיש חולה, והוא אומר להם החולה הזה לא יחזיק מעמד הלילה, האם אנשים היו מתפללים? אם הסטייפלר אמר הוא לא יחזיק? ואם בא הגאון מווילנה ואומר זאת, אז כבר היו הולכים להכין מודעות אבל. ואם הרמב"ם או רב היה גאון או רבי עקיבא או רבי שמעון אומרים זאת, שהוא לא יחיה, מישהו היה מסתפק? מישהו היה מתפלל? ואם בא ישעיה הנביא בשם השם ואומר לו צו לביתך כי מת אתה, נבואה מפורשת, הרי זה ייאוש אחרי ייאוש, מה עוד נשאר? אבל אומר לו חזקיה, כך מקובלני מבית אבי הבא, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל ימנע עצמו מן הרחמים. וזה נאמר תוך כדי דיבור, לא תוך כדי מחשבה. תוך כדי דיבור זה כהרף עין הוא ענה לו. כתוב ויסב חזקיה פניו אל הקיר ויתפלל אל השם מקירות ליבו. הלב זו הפעולה בעצמה, והקירות זה אלה שמחזיקים את הלב. כמו שיש קירות לבית והם לא הבית, הם רק מחזיקים את הבית. אז בלעבדו בכל לבבכם מדובר על החלק החי שבלב. בקירות הלב מחזיקים את החיות שבלב, אבל הם לא עצם החיות שבלב, ואז מתפללים מכל הלב, וזה ההגדרה לעבדו בכל לבבכם. תפילה מכל הלב פירוש אני נמצא ואני מתפלל מכל הלב. אבל בא חזקיה וחידש שכל הלב שלי הוא תפילה. יש להתפלל מכל הלב, ויש שכל הלב שלי הוא תפילה. ההגדרה של הלב שלי זו תפילה, אין הגדרה אחרת. זו הגדרה של תפילה מקירות הלב. ולעתיד לבוא יגיע דמם על קיר מזבחך לרצון. מעלת התפילה לעתיד לבוא היא תהיה כמו של חזקיה, שהוא המשיח היה, שהוא יתפלל מקירות הלב. כל הלב שלנו לעתיד לבוא היא התפילה. בעולם הזה חזקיה זכה לכך. לעתיד לבוא נזכה כולנו בעזרת השם יתברך. ועד אז אנחנו נעבוד את השם בשמחה ונבוא לפניו ברננה. עבדו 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 את השם בשמחה, עבדו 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 את השם בשמחה, בואו לפניו לפניו ברננה, לפניו ברננה, בואו לפניו לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. עבדו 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 את השם בשמחה, עבדו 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 את השם בשמחה, בואו לפניו לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. צריך להודות לשם שנתן לנו אפשרות עם הפה הקטן לעשות נפלאות, להתפלל לפניו, להיוושע ולהושיע אחרים עם הפה.
אז לא צריך להודות לו? הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם.